ערב טוב, שלום לכל מי שוולנס על ראש שמחתו ושמחתה. טוב שאתם נותרים ערים בשעות כאלה בשביל מנת וולנס צנועה. אפילו אותם הורים ששולחים את ילדיהם למערכת החינוך האנתרופוסופית, כמוני למשל, אני בספק אם אתם מודעים לעצם קיומה של אסכולה מאוד יוצאת דופן בשדות הטיפול הנפשי, פסיכיאטריה אנתרופוסופית. יש גם כזה. הפסיכותרפיסט שואף להכיר את המבנה הרוחני, העל-פיזי של המטופל ולפתח בתוכו את הממד העל-חושי דרך כוחות הלב וחתירה בלתי נלאית להתפתחות אישית. הבנתם מה אמרתי? אני לא בטוח שאני. הנה דוקטור חנן גולדמן הוא פסיכיאטר אנתרופוסופי. אהלן. היי. מה נשמע? מי בא אליך? באים כל מיני, באים... אנתרופוסופים בעיקר? לא, לא. לא? לא, לא. אנשים במצבי קיצון? אנשים במצבי קיצון שזה קשור לפסיכוזות, אנשים במצבי קיצון של חרדה, וגם אנשים שמתמודדים עם בעיות בנישואין או עם עצמם מתלבטים. יש את כל מגוון הקשת וכמעט גם כל הגילאים. אני קצת מכיר אנתרופוסופיה, הבנות שלי לומדות בבית ספר אנתרופוסופי, לפעמים אני מנסה לקרוא את הירחון האנתרופוסופי, מאוד מתקשה. מה שבטוח שזו שיטה רכה, נכון? זה יהיה נכון להגדיר אותה ככזאת? זו שיטה שהיא הוליסטית, אז היא מסתכלת על האדם השלם. כן. זה גישה מסוימת לאדם באשר הוא. והיא קשורה לחינוך האנתרופוסופי, במובן שחינוך האנתרופוסופי הוא באמת גורם של רפואה מונעת, אפשר להגיד. אם אתה גדל עם הכלים הנכונים הפנימיים, אז אתה יכול להסתדר יותר טוב ולהגשים את עצמך. אבל אנשים באים לפסיכיאטר לא כרפואה מונעת, אלא כהרבה פעמים כרפואת חירום. נכון. אז אני שואל, ואני בטוח שכפסיכיאטר אנתרופוסופי יש בתוך הטיפול הזה גם לימוד עצמי, נכון? נכון. אז קודם כל אני אגיד בהקשר הזה שלי יש המון לימוד לעשות גם כן, וכשגם האנתרופוסופיה כשלעצמה, גם ברפואה וגם בחינוך ובכל מקום, זו תורה שהיא מתפתחת. ובכל העולם אגב היא הולכת ומתפתחת, כן. וגם כאן קצת. אז תכוון אותי למה אתה רוצה לשמוע בהקשר הזה. אז אדם שמגיע אליך, הוא לא יקבל מרשם וילך הביתה, הוא יצטרך עכשיו לעבוד בלהתבונן בעצמו, קודם כל, נכון? נכון. אז אדם שמגיע, הוא קודם כל עובר איזשהו תהליך, בהקשר של הגישה, שזאת הגישה השלמה, אני מסתכל עליו ואני רואה בפניי אדם שאני צריך את הביוגרפיה שלו, אוקיי? לראות את הכוחות שהוא בנה, מילדות איך הוא ייצב את עצמו מבחינת הגוף שלו, איך הוא ייצב את עצמו מבחינת העולם הפנימי שלו. זה נראה לי וואחד תחקיר, זה לא פגישה של 50 דקות, זה אירוע. לא. אירוע מתמשך, אלה הם חייך. אינטייק זה משהו שלפחות לוקח 2-3 פגישות. כן. בתוכם גם יש איזו חוויה של איך מסתכלים על האדם ומה הוא עבר ומה הוא חווה ואיזה דברים יש לו שהוא מתמודד איתם, אבל מבחינת הגישה היא התבוננותית, מה אני חווה. כאילו בתוך התהליך הזה יש איזו שליפה של המקום המתבונן, המרכז של הפנימי שלנו שהוא מתבונן, גם בעצמי, גם בנפשיות שלי, גם בתופעות שאני חווה. אתה אומר, אני בתור הפציינט, כן? לא בתור המטפל. בתור הפציינט, כן. גם כמטפל. זאת אומרת, אני לא מגיע רק עם הסריטות שלי, והטיפול הוא לא רק בסריטות שלי, אלא קודם כל בפנימיות העמוקה שלי. כן, אפשר להגיד שקודם כל בתוך החוויה הזאת יש חוויית אדם שלם. לא מגיע אליי סכיזופרן, או לא מגיע אליי פסיכוטי. מגיע אליי אדם שמתמודד עם התמודדות קשה ביותר, עם סימפטומים מסוימים, עם סימפטומים שהוא יכול לחוות אותם, או חשיבה פסיכוטית שהוא חווה, או דיכאון שהוא חווה, או סימפטומים של חרדה שהוא חווה, או אובססיות, דברים מהסוג הזה. כן, זה הכיוון. תגיד לי, יחסית לפסיכיאטריה רגילה, נגיד, סליחה שאני הולך לעולם הנתונים, כמה אחוזי הצלחה, או כמה אתה מצליח יחסית לשיטות אחרות, לקדם אנשים, להוציא אנשים, שיחזרו להיות הם? אני חושב שיש אחוזים גבוהים של הצלחה. אני חושב שככל שעוברות השנים ואני עצמי מגיע למקום שהוא יותר מבין לעומק מי אני, מי אנחנו, מי אתה, מי כל אחד מאיתנו,
אז היכולת שלי לעורר את המרכז הזה, הפנימי, שאמור להיות זה שעושה תהליכים בתוך התוכן שלי, בתוך הנפשיות שלי, וגם בתוך הגוף שלי, מתעוררת החוויה הזאת, הכוח הזה, הפנימי, המיוחד, שנמצא בכל אחד מאיתנו. ותרופות? ותרופות, אז קודם כל, הפסיכיאטריה האנתרופוסופית היא גם משתמשת בתרופות קונבנציונלית למצבים קיצוניים. אוקיי. אני אישית, תמיד מאוד חשוב לי שהאדם יהיה שותף בשאלה התרופתית. יבין מה הוא לוקח, למה הוא לוקח, אם הוא רוצה לקחת, והחשוב לי הוא התהליך הפסיכותרפויטי. אגב, גם ברפואה הקונבנציונלית אומרים אל תיקח רק תרופה, תלך תעשה גם איזשהו תהליך של פסיכותרפיה, זה הרבה יותר יעיל. אבל היית אומר שאתה יותר, אתה תחכה יותר או תעכב יותר את מתן התרופה? חשוב לי מאוד שהאדם יהיה שותף ויבין את הדברים. כמו תינוק שלומד שפה, גם התינוק הוא מרגיש איך מתייחסים אליו. חשוב לי נורא לכבד את האדם שם. ויש עוד המון טיפולים אנתרופוסופיים משלימים. זה גם החלום שלי, אוקיי, בהקשר של אנתרופוסופיה. יש בית חולים אנתרופוסופי בגרמניה, יש בית חולים אנתרופוסופי בשוויץ. יפה. אוקיי. כמה פסיכיאטרים אנתרופוסופיים יש בארץ? אני מאמר על 3. משהו כזה. דוקטור חנן גולדמן, תודה רבה לך. תודה לכם גם כן.